שלום, קוראים לי אורית ואני מנהלת את מרכז הסימולציה. השנה הקמנו בקריה האקדמית אונו מרכז סימולציה ייחודי מסוגו בארץ ובעולם. המטרה של המרכז היא לאפשר לסטודנטים שלנו להתנסות באתגרים שיתקלו בשוק העבודה עוד בזמן הלימודים. ללמוד מההתנסות ולצאת מוכנים יותר לעולם האמיתי. מרכז הסימולציה נועד לצמצם את הפער בין האקדמיה לשטח מבחינה מקצועית. ומאפשר לימוד אפקטיבי, מובנה ובטוח, תוך כדי תיעוד, תחקור ומתן משוב מיידי. שבועיים מכל סמסטר יוקדשו ללימודים המעשיים במרכז הסימולציות. נושאי הסימולציה יינתנו מראש, יחד עם חומרי רקע רלוונטיים. כהכנה לסימולציות יעמדו לרשות הסטודנטים מדריכי סימולציה מקצועיים, למענה על שאלות וליווי בתהליך. כל סטודנט יעבור התנסות, תצפית והשתתפות בתחקיר. בהתנסות ייקח הסטודנט חלק בסימולציה מצולמת, יחד עם שחקן. מטרת הסימולציה היא לאמן את הסטודנט להתמודד עם מצבים מקצועיים אותם הוא צפוי לפגוש במציאות. בתצפית יתבונן הסטודנט במתנסים האחרים המשתתפים באותה סימולציה. בתחקיר יתנהל דיון קבוצתי המבוסס על קטעי הוידאו המצולמים. לאור חשיבותם של הלימודים המעשיים, יודגש שכל הסדנאות המעשיות הן חלק בלתי נפרד ממערך הלימודים האקדמי. הנוכחות בהן תהיה חובה, יינתנו בהם ציונים, והם יקנו לתלמיד נקודות זכות אקדמיות בלעדיהן לא ניתן יהיה להשלים את הלימודים ולקבל תואר אקדמי. לרשותכם תעמוד לומדה המפרטת את התהליך כולו. נתראה בסימולציות. שלום רב, שמי פרופסור ירון זליחה, אני דיקן הפקולטה למנהל עסקים וראש ההתמחות בחשבונאות. העולם העסקי דורש מהעובד מיומנויות מעשיות רבות ומגוונות. אנו מקשיבים למה שאומרים לנו מנהלים בכירים בשטח, לגבי פערים מעשיים שיש לסטודנטים שיוצאים מהאקדמיה הישראלית. ואנו קשובים עוד יותר למה שחווים הסטודנטים שלנו, כאשר הם מסיימים את הלימודים ומתחילים את הקריירה המקצועית שלהם. כדי לגשר על הפערים הללו, הקמנו את מרכז הסימולציות, אשר נועד להכין את הסטודנט במנהל עסקים להתמודדות אפקטיבית עם המחכה לו ממש בעולם האמיתי. הסימולציות אותן יחווה הסטודנט יאפשרו לו לעשות את החיבור בין הנלמד בתואר לבין מה שקורה באמת בשטח, ובכך להשתלב בשוק העבודה בדרגים המקצועיים והניהוליים. בשנה הראשונה, כל סטודנט יחווה סדנאות מעשיות בתחומים חשובים, כגון כיצד לעבוד בצוות, כיצד לכתוב מסמך באופן נאות, כיצד לנהל מסע ומתן, וכמובן, איך להציג נושא באופן יעיל ואפקטיבי. אנו רואים במיומנויות אלו את הבסיס לכמעט כל פעילות שתהיה בהמשך. ואין לנו ספק שההשקעה הזאת בסטודנט תיתן בידו כלים להתמודדות, ותעלה את ביטחונו העצמי. בשנה השנייה התאמנו הסטודנטים במיומנות חשובה, אשר איתה התמודדו באופן ודאי בדרכם לקריירה החדשה שלהם. כיצד עליהם להתראיין נכון, וכך להגדיל את סיכויי הקבלה, למקום העבודה הנחשק על ידם. בנוסף, התמודדו הסטודנטים בסימולציות המדמות מצבי אמת, מעולם העסקים, וזאת על בסיס החומר התיאורטי אשר למדו בשנים א' וב'. בשנה השלישית, התמודדו הסטודנטים עם סימולציות המדמות את המציאות בסוגיות מקצועיות, אשר קשורות לעולם העסקים ולהתמחות שלהם, בין אם זה במימון, בניהול משאבי אנוש, בשיווק, בפרסום ובניתוח מערכות מידע. כמו כן, התמודד כל סטודנט עם מצבי אמת, אשר מחייבים ידע אינטגרטיבי מהתחומים השונים של מנהל עסקים. יצרנו מצבי אימון ותרגול שהם הכי קרובים למציאות, ללא סיכון מחד ועם יכולת ללמוד ולהפיק לקחים להמשך הדרך מאידך. הסימולציות נבנו בשיתוף פעולה עם חברות מובילות במשק, ביניהן אליט שטראוס, בנק איגוד, אדם מילו וסאפ. כל זאת נעשה על מנת לאפשר לסטודנט הבנה מעמיקה ורלוונטית של עולם העסקים. וכך לייצר יתרון תעסוקתי עבור הסטודנטים של הקריה האקדמית אונו. במהלך הסמסטרים ובתקופת הסדנאות יעמדו לרשותכם הסטודנטים אנשי מקצוע מנוסים, מהתחומים השונים, שיתנו מענה לסוגיות השונות המתעוררות סביב הלימודים המעשיים. אנשי המקצוע יהיו זמינים במהלך שבוע הלימודים, והתלמידים יוכלו להיפגש עמם, להתייעצות ולהדרכה. להתראות בסימולציות!